עכשיו, אני אמרתי בסרטון הקודם, או אחרי לפני זה, לא יודע, שאני אתייחס ל... write the code in קובץ פייתון and import it. אז בואו נדבר על הלייבא את האפליקציה שלנו בפייתון. לפני שנייה, הבאנו את התיקייה המובנית שקיימת בפייתון שקוראים לה math. עכשיו אנחנו רוצים לייבא את האפליקציה שלנו, שהשם שלה במקרה הזה הוא p4ex1.py. אוקיי, בואו נעשה את זה. זה שם האפליקציה שלנו, אני משאיר שנייה תנות בפתוח ככה. זה שם האפליקציה. אוקיי. איך אני מייבא את האפליקציה שלי? זה... אני צריך להריץ את פייתון קודם. אז אני ארשום פייתון. Enter. רץ פייתון. עכשיו אני אייבא את הספרייה שלי. את האפליקציה שלי. יאללה. Import. פה אין איזה השלמות. אני צריך לדייק. Import. P4EX1. רק חשוב בלי סיומת. נותן לו Enter. זה היווה את התיקייה שלי עכשיו. איזה כיף. מה שזה אומר שעכשיו זה מתחיל להריץ את הפקודות שיש בפנים, ואז יהיה לי גם גישה למשתנים שיש בפנים. כמו שהיה לי גישה ל... SQRT שנמצאת במאת, ככה יהיה לי גישה ל-int age שנמצא בתוך P4EX1. אוקיי, בואו נכניס לו שם. מאיר, 25, ותפיס לי. עכשיו מה הקטע? ה-P... 4EX1 נקודה, בוא נראה איזה משתנים יש לי פה. int age, int כף למטה age, הופה, אני פתאום רואה אותו, print, סליחה, אני אדפיס אותו, ואני לא סתם לחץ enter כי זה כאילו מבלבל שאני מראה לכם enter. ברור זאת התוצאה, אבל אני מדפיס לכם פה את ה-int age שקיים בתוך P4EX1. אותו דבר, אני יכול להדפיס את, את ה-sqrt age. SQRTH. למה זה טוב? הלאה, זה טוב כדי ש... אם תשימו לב, כל מה שעשינו עד עכשיו היה מריץ את האפליקציה שלי. ברגע שהיא מסיימת לרוץ, בום, נסגרת. עכשיו יש מקרים שבהם אתה רוצה לראות, רגע, אני לא רוצה שתסיים להריץ את האפליקציה שלי, אני רוצה גם כאילו לגשת למשתנים שיש בפנים כדי לשחק איתם קצת. אז איך אני עושה? זה ככה, בדיוק ככה. אתה מריץ קודם כל את פייתון, או את מריצה קודם כל את פייתון, ואז מייבאים את ה... אפליקציה שלנו, ואז אפשר לגשת למשתנים שבאפליקציה רק עם הזה. עכשיו מה מעצבן? שימו לב, עשיתי import as ככה, בלי as, עם השם המגעיל הזה. אז בואו נעשה Ctrl Z Enter. יצאתי מפייתון, שוב מריץ את פייתון, סתם כדי שלא יהיה לי לכלוך, לא רוצה שיהיה לי את האפליקציה שלי בזיכרון עם השם הזה. אני רוצה עכשיו לעשות import P4EX1 as, ונקרא לזה my app. הבאתי את האפליקציה שלי עם השם my app. טוב, נכניס לו מייר, נכניס 25. עכשיו שאני רוצה להגיש למשתנים זה my app נקודה int מקף תחתון age, my app נקודה message. ככה אפשר להגיש לכל המשתנים הכפה עם שם נורמלי. זהו, אז ככה מייבאים את האפליקציה שלנו לתוך פייתון.